אוקיי, מה זה מלחמה בעצם? מלחמה זה שני אנשים, הנה אני והבן אדם ההוא. אבל יש יתרון ענק למי שמפתיע. הרגע הוא חושב שהוא לבד. הרגע שהוא יחשוב שהוא לבד, הוא יהיה בטוח שהוא לבד, מתחיל לתקוף את המלכה. בדיוק ברגע הזה, אני נכנס לתמונה. נו, די, מחפש, רוצה להיות בטוח שאין פה אף אחד. אותי הוא לא ראה, כי אם הוא היה רואה, הוא כבר היה עוד תוקף אותי, או בורח. אבל אותי הוא לא ראה. בסדר, מחפש, רוצה להיות בטוח שאין פה אף אחד, ורק אז הוא התחיל לתקוף. עיקרון עושה חכם, זוכר. מטייל עוד, מטייל עוד, הוא רוצה להיות בטוח שאין פה אף אחד. כל הכבוד. פותח עוד טבע, פותח עוד זה. מתי הוא התחיל כבר לעבוד? נפגע חזק מהמתקה. אז קדימה. בוא נגמור את הסיפור. וככה עושים את זה. אני רוצה להשתתף בו, איך אתה לא משתתף בו? לא צריך כל קרב, ערוץ כמו בקיר.
יצחק. יש כאלה כל קרב חייב להשתתף. זה לא נכון, לא עושה ככה. כל קרב להשתתף. אין לזה שום תועלת.
ג'יג'י! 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 ג'יג'י, ברו! ג'יג'י! ג'יג'י כתר 40! ג'יג'י! איזה בומבה הוא קיבל! איזה בומבה הוא קיבל! וואו, איזה בומבה הוא קיבל! ג'יג'י!